הילה, המון המון מזל טוב, יום הולדת שמח. אני בטוחה שאמיר עושה לחפש את המטמון ממש ממש מגניב ושאתם נהנים. אני מאחלת לך המון המון הצלחה בכל מה שתרצי לעשות, בכל מה שאת עושה כרגע, בזוגיות, באהבה. מאחלת לך המון המון אושר, ואני מובילה אותך לנקודה הבאה, והרמז הוא מקום שתמיד כיף להגיע אליו, מגיעים אליו, הולכים אליו בעיקר בערב, אבל זה הכי כיף להגיע אליו בצהריים. עדיף, אפשר ללכת אליו לבד, אבל עדיף בשניים, ויש שיגידו אפילו בשלושה. אז בהצלחה, ביי ביי, נשיקות.